תודה לך, עורך דין יצחק לוי, שאפשרת לי להיכנס מהמקום של השטח, מהמקום שבו הכרח להתמודד עם אוקסימורון. אוקסימורון של סוד שיח, דווקא כשחייבים לעשות שותפות. ואני מתכוון למתח שבין החוק הכללי, חוק זכויות החולה, לבין החוק הייחודי, חוק לטיפול בחולי נפש, שסוף סוף, בשנה שעברה, הוא מתחיל להיות מיושם בהתאם לכללים וההסדרים במערכת הבריאות בישראל, שזו תכלית החוק לטיפול. לתת טיפול בהתאם לתנאים וההסדרים בישראל, ואם אפשר בקהילה. ועכשיו, ברשותכם, אני אכנס לסתירה הפנימית. לכאורה, הסוד הפסיכיאטרי הוא לכאורה סוד קשה יותר. ודאי שהוא עטוף סטיגמה יותר גדולה מכל סוד רפואי אחר. לדוגמה, התהליך ההיסטורי שעבר על המחלה ההיא, הסטיגמטית, שהיום כולם יודעים שמוישה מטופל בהוטשקין, ולזה יש מלנומה, וכדאי לבקר אותו, אבל אך לפני 20 שנה, אני לא יודע מה יותר קשה, להיות הבן של החולה, שמאושפזת בברבנל, או להיות בן להורה חולה בסרטן, בשני המקרים זה היה סוד קשה. על כל פנים, דווקא הסוד הפסיכיאטרי, בגישה של היום, אני אחלק איתכם את ההתנסות במעבר מרפואה פטרונית לרפואה מדגישה אוטונומיה, ובתהליך שהוא יותר ויותר נרווח עכשיו בעולם הרפואה, ברחבי העולם, לרפואה בקהילה, לרפואה של שיתוף, לרפואה שמגייסת תמיכה. ופה הילכו שניים ירדיו, סוד ושותפות, פתחת לי דרך. אבל אני אומר כך, בהתנסות שלי בחצור הגלילית, התנסות שעזרו לי להגיע אליה שר הבריאות, ראש השירות גדי לובין, שר הבריאות אני מתכוון למי שהיה אז סגן שר הבריאות, כשפתח לי את הדרך לחצור הגלילית עם הקמת בית הספר לרפואה ופרויקט של בריאות נפש בקהילה, ודווקא בקהילה שהיא המקום לבדוק ולהתנסות בהתמודדות עם סוד שיח, סוד בשותפות. ואני מתכוון לקהילה של חצור, ובהמשך אני גם ידגיש ידידי, עיניי קהו מזוקן, ואני לא מוצא את המקום של ה... עזוב אותי במשקפיים, תעשה אותי יותר צעיר, בדיוק. אתה יכול? אז פייג' דאון, יפה. המקרה של חצור הגלילית הוא מקרה מיוחד. חצור הגלילית היא אפילו לא עיר. היא שואפת להיות עיר. אבל היא נמצאת במקום הנמוך ביותר של עיר בישראל, בדירוג הסוציו-אקונומי. חצור, מחנה עולים עם אוכלוסייה שוודאי וודאי עטופה בסודות, עטופה בהגדרות תרבותיות והקשרים תרבותיים, שאם אנחנו לא נעבוד כמטפלים, כפסיכיאטרים, יחד עם הרבנים, יחד עם אנשי הידע התרבותי של הקהילה, אנחנו, כמו שראיתי, כרופאים נעשה עוד ועוד צנתורים, צנתורי שווא, למי שהסבתא שלו הייתה אומרת לו שאין לו שום בעיה בלב, הוא רק סובל מרבינה. אבל צריך לדעת מה זה רבינה. רבינה זה כאב מצער, ואז לא מצנתרים, מתאים אוזן. אבל אתה לא יכול לטות אוזן, אני רואה שיש פה כמה שמכירים ולא חידש להם דבר. אז אני בבית ידעתי שבאנקס לא מצנתרים, ושם למדתי שגם ברבינה לא מצנתרים, וזה בעצם סינונים. על כל פנים אני רוצה לומר שבלי גישה של פסיכיאטריה, שמחוברת לתרבות וחותכת דרך הסודות, השאלה באיזה דרך, השאלה איך עושים את זה נכון, איך עושים את זה בצורה ראויה, אולי בשביל זה אנחנו מגשים כאן. אי אפשר לעשות רפואה ראויה ואפילו לא נכונה. במיוחד שאנחנו
בתחום שלי לא מכירים את ההקשרים תלויי התרבות. בסקר שעשינו, פחות מ5% מאוכלוסיית המטפלים בבריאות הנפש, הם עם ידע בסיסי כדי לאבחן הפרעות נפשיות בלי שגיאות תרבותיות. אתה לא יכול להשפס בכפייה אבא שנכנס לדיכאון פסיכוטי, קורע את בגדיו, מדיר את בנו מנכסיו ומסרב לבוא במקום שהוא נמצא בו, קל וחומר לא להזמינו אליו לסדר, אם אתה לא מבין שאבא שמספרים לו בשכונה בחצור שהבן שלו העלה את התמונה של החבר לפייסבוק, יושב עליו שבעה. ואתה לא יכול לטפל בו, ולא לטפל באנטיפסיכוטים, ולא באנטידיכאוניים. אתה חייב לשבור את הסוד שלו ולספר לאדמו"ר. ורק האדמו"ר שאיתו אתה בקשר יכול להתיר את הנדר. ורק רב מטעם האדמו"ר יכול לבוא הביתה ולגזור עליו שיקום מהשבעה. ובליל הסדר, הבן, בתנאי שלא יביא את החבר, מופיע. זאת רפואה שמחברת בין סוד שיח לשיח סוד. איך עושים את הבלנס הזה? יותר מזה, אני אגיד ככה, חצור הגלילית מאופיינת, אתם תראו את זה על השטח, על השקף, בשטח 10% הם בכל רגע נתון מפוטרים, מובטלים, בסיכון גבוה מאוד לדיכאון. אם אתה תטפל בנוגדי דיכאון ולא תבוא בדברים עם ראש אגף כוח אדם של המפעל, להתערב בסדר הפיתורים, שחולה פסיכיאטרי יקבל עדיפות נמוכה לפיתורים ועדיפות גבוהה להגנה, כי הוא כבר הושפז פעמיים. עכשיו, אתה לא יכול לבוא למפעל ולדרוש אותו לא לפטר, אלא אם כן אתה הרופא הקהילתי, שאתה בא מתוך קופת חולים, מתוך הסמכות של ראש העיירה, שהוא זה שבא בדברים עם שר המסחר והתעשייה לעזור למפעל, ובכל זאת הוא זה שיקבע סדר פיטורים במצב קשה, ואתה נקרא לייעץ לו. איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? אז קודם כל השיטה, פסיכיאטר מקיים מפגש, פסיכיאטר זה אני, מקיים מפגשים שבועיים עם רופאי המשפחה במרפאות. בכל אחת ממרפאות קופת החולים היה חדר שבו ישב הפסיכיאטר. אני. לפעמים אתה עובד דרך רופאי המשפחה, דרך סוכן, ולפעמים ישירות, ובכל מקרה, תמיד עם גורמי הרווחה, הסיעוד והרבנים בקהילה. לצערי גם עם השיטור. עכשיו, פה תראו את הדרך שהקהילה עברה. ומאוד חשוב שכשאנחנו יושבים פה במגדל השן ומנתחים חוקים ומייעצים איך לכתוב אותם, נדע שחוכמת ההמון יש בה יותר מה שכל אחד מאיתנו לבד. התחלתי בחצור עם שתי חותמות. חותמת שיש עליה את המילה פסיכיאטר, וחותמת שאין עליה את המילה פסיכיאטר. זאת שאין, זה לשימוש פנימי. זאת שיש, מול ביטוח לאומי, אין ברירה, אתה חייב לכתוב פסיכיאטר. מול משרד הביטחון, מילואים, דחיית מילואים, חייב לכתוב פסיכיאטר. אבל חס וחלילה, שהאיש יצא מהחדר שלך, ילך לבית המרקחת למטה, ועל הרצפט יהיה כתוב פסיכיאטר. אז כתוב מוטי מרק או מרדכי מרק, ושני מספרי רישיון, רישיון רגיל ורישיון מומחה. חברים, החותמת בלי פסיכיאטר כבר מזמן לא בשימוש. היא הייתה בשימוש כמה חודשים. אני חשבתי שאני נושא איתי סטיגמה, אבל כנראה ממקום אחר הבאתי את זה לחצור. אני מוזמן לבתים, אני לפעמים גם אוכל קוסקוס כשמסתיים טיפול, או שותה תה, זבוברוי, עם מישהו שיודע שזה מאוד מרגיע, זה בעצם ההיפריקום והיהודים מברית המועצות שהם שמה נתח גדול, שותים את זה, והם לא צריכים את המרשם של רופא לרמוטיב, הם שותים תה זבוברוי, נדמה לי שהיום זה כבר אסור, אבל בזמני זה היה קיים בחצור. וכשעברתי ברחוב, בשנה הראשונה, אף אחד לא אמר לי שלום. בשנה שסיימתי עם כניסת הרפורמה, היי דוקטור, וואלה, איך אתה מכיר אותי? אני פסיכיאטר, תיזהר. לא, לא צריך להיזהר. קבל, זה המודל.
ותראו כמה שהוא לא עולה בקנה אחד עם שיח, עם סוד, אלא עם שיח סוד. אתה לא יכול להביא תמיכה בקהילה לחולה אם אין את המערכת הזאת. יש את המרפאה לרפואת המשפחה, יש טיפת חלב, יש את המתנס, יש מרכז שיקום, יש את המועדון לקשיש, וכמובן בראש ובראשונה מחלקת הרווחה, שבעצם הם ניהלו אותי. והם ביקשו למי אני אלך לבוא ועשה ביקור בית. קודם הגיע הפסיכיאטר, יותר מאוחר רופא המשפחה בשנה האחרונה. אז הפרת סוד, בראש ובראשונה צריך לזכור שהסוד הוא לא שלנו, הסוד הוא של האדם, הוא של משפחתו, וזה יכול להביא לנתק מהחברה ולפיתורים מהעבודה, אבל גם הפוך. לא לשכוח, זה יכול לגייס תמיכה חברתית, וזה יכול להגן מפיתורים בעבודה. אז כמובן שהדרך החוקית היא לבקש רשות, אבל לא תמיד אפשר לבקש רשות. ללכת לרב שיגזור להפסיק את האבל בישיבת השיבה, אתה לא מבקש רשות. אתה הולך אל הרב כי הוא חלק מהשולחן העגול. ואחר כך, כשהילד הבכור מגיע לליל הסדר, כולם אסירי תודה, אבל זה סיכון מחושב. אני לא חושב שזה שונה מסיכון מלנתח אדם שלא מסכים. ביודעין. ואין ספק שאותו אבא שהדיר את בנו מנכסיו ושלל את זכותו לשבת עם משפחה בליל הסדר, היה לו שיקול דעת, הוא לא היה חולה. אבל היה לו סוד, הוא היה מטופל שלי. ולכן הייתי רלוונטי לזה. והסוד היה שכשהוא היה צעיר, הוא התחתן עם זוגתו בחודש השלישי להריונה. ואחר כך הוא הפך לרב בעיירה. והנה, הבן שלו לא רק שלא שומר מתי להתחיל לקיים יחסים, אלא גם על המגדר הוא לא מקפיד. אז תארו לכם איזה תיקון אותו אבא עושה. הוא מתקן את הבן או מתקן את עצמו? אז זה עולה בטיפול. אבל זה לוקח זמן. קודם כל צריך לקום מהשיבה המדומה. אז מול שמירת הסוד יש מחקר רשתי שערכנו. זה נעשה עם בית ספר לרפואה. וגודל הרשת הוא מספר שותפי סוד בכל מקרה ומקרה שהאיש הסכים לתת. מי השותפים ברשת? היא מלוכדת או מבוזרת? וכמובן שאנחנו מעוניינים לעבור מרשת חסרת תמיכה למצב שבו שותפי הסוד תומכים. התוצאות, לצערי, התוצאות הן רק תוצאות ראשוניות. אנחנו עדיין מחכים מקופת חולים להעביר את הנתונים של השנה השלישית. זה תהליך מאוד מאוד מורכב, אבל זה ייקח עוד כמה שבועות. זאת התוצאה, 67% ירידה בימי אשפוז, לא פסיכיאטרים. ימי אשפוז של צנתורי לב, ימי אשפוז של ברורים של כאבי גב, ירידה בעלות תרופות, לאו דווקא פסיכיאטריות, בכלל. כי אם התשובה לכאב של רבינה היא לא לוסטרל ולא ציפרלקס, אלא לך תספר לסבתא, באמת, קונקרטית, אז זה יותר זול וזה יותר עובד. אז אמנם הרפורמה בשירותי ברן תקדם שילוב של טיפול פסיכיאטרי כחלק מרפואת המשפחה? האם זה יעשה בשיתוף עם רווחה, חינוך, תרבות ודת בקהילה? הרי זה בעצם היה נעשה בעבר בחדרי חדרים. אז זה לא טעות, אני לא דיסלקטי, כתבתי חדרי חרדים, חרדים, זה בסדר. יש לי זמן לתאר את הסיפור של ריש לקיש כדוגמה חיה? אז אני מציע לכל מי שרוצה לראות את הסיפור של ברוריה וריש לקיש. ריש לקיש הוא שודד שישב 20 שנה בכלא רמלה, לא המיתולוגי. היום הוא מוסמך לרבנות. וברוריה היא מי שכמעט לקחו לה את הבן כי היא חולה מאנית דפרסיבית, אשתו. שבנישואים זה לזה לא סיפרה לו שהיא כלי שבור. היה סוד. תודה רבה על חשיפת סודות. בדרך הנכונה.